היי יוני, אוקיי, פה אני אסביר לך איך אתה יכול לשלוט בתפריטים. אז כשאתה נכנס למערכת ניהול תוכן, בלוח הבקרה, גם מפה אתה יכול לגשת לתפריטים, או שאתה יכול ללכת לאזור של העיצוב ואז תפריטים. אז בוא נלחץ תפריטים. אוקיי, יופי. אז יש לנו פה את התפריט של ה... יש לנו באמת שני תפריטים פה, אחד של הסיידבר, אוקיי? שזה אומר התפריט, אם אנחנו נפתח את האתר, יש לנו את התפריט, קודם כל יש לנו את התפריט הזה, התפריט הזה נקרא כאן, בוא נבחר אותו, טופ מניו, כן, אוקיי? נקרא top menu, זה התפריט ששולט ב... זה התפריט שנמצא כאן, והתפריט שנמצא בסיידבר, בוא נבחר אותו, זה התפריט שנמצא בעמודים הפנימיים, שזה כאן. אם ניכנס לאיזשהו עמוד מסוים אנחנו נראה תפריט בצד ימין. אוקיי? אז זה התפריט הימני שהוא נקרא סיידבר, תפריט סיידבר. עכשיו כשאתה רוצה לשנות איזשהו אלמנטים, עמודים או להוריד עמודים, קודם כל אתה בוחר את התפריט שאתה רוצה להתעסק איתו ואז אתה לוחץ על בחירה. אוקיי? אז בוא ניכנס למקרה הזה לטופ מניו, שזה התפריט של הכותרת העליונה, כאילו בסליחה החלק העליון. אז כאן יש לנו בצד שמאל את כל העמודים. אנחנו יכולים לגרור עמוד, אוקיי, למקם אותו באיזשהו סדר אחר ממה שהוא נמצא כרגע, על ידי לחיצה בעכבר, קליק שמאלי על העכבר, ללחוץ ופשוט לגרור ואז לעזוב את הלחיצה על העכבר וזה יתמקם. אוקיי? אפשר לעשות את זה בתור סאב עמוד, למשל במאמרים, אז אתה רואה, הוספתי קטגוריות ושמתי אותן בדרופ דאון, זה נקרא דרופ דאון. דרופ דאון זה אומר שיש לך לשונית עיקרית ואז לשונית עיקרית ואז חץ, זה נקרא דרופ דאון. אז כל אלה נמצאים בדרופ דאון. ואיך אפשר לעשות דרופ דאון? אתה פשוט לוחץ על הלשונית, בוא נגיד הלשונית הייתה ככה, הלשונית היא מגיעה באופן אוטומטי בצד ימין. בוא נדגים לצורך המחשה. נגיד, עכשיו אני רוצה להוסיף עוד פעם שוב את הקטגוריה קולון הידרותרפיה. אז אני מסמן את זה, לוחץ על להוסיף לתפריט, ואז הוא מוסיף אותו ממש פה למטה. אז מה שאני עושה, אני פשוט גורר אותו למעלה, אני פשוט מושך אותו וממקם אותו איפה שאני רוצה. במקרה הזה אני יכול למקם אותו בתור עמוד רגיל, אוקיי? או שאני יכול למקם אותו בתור תת עמוד, שאני גורר את זה טיפה שמאלה, לא יותר מדי, טיפה שמאלה ומשאיר את זה ככה. אפשר לעשות תתי עמודים, למשל זה מתחת לקטגוריה הזאת יהיה עוד דרופ דאון נוסף, אבל זה לא כל כך מומלץ, יותר מדי דרופ דאונס, אז פשוט ממקם אותו באותו קו ישר. אם יש איזה משהו שאתה רוצה להסיר, יש לך חץ, אתה לוחץ על החץ, ואז נפתח חלון לאותו לשונית, ואתה פשוט לוחץ על הסרה, אוקיי? אתה רוצה להוסיף עמודים, יש לך פה מצג הכל, פשוט מסמן איזה עמודים, להוסיף לתפריט, זה מוסיף לך את זה פה למטה, ואז אתה פשוט גורר את זה למיקום שאתה רוצה. כנ"ל לגבי קישורים מסוימים שאתה רוצה לאתרים חיצוניים, או לזה עמודים ספציפיים אחרים, אתה גם יכול לעשות את זה. ואת הקטגוריות, יש לך את כל הקטגוריות, אתה יכול לבחור איזה קטגוריות, להוסיף לתפריט ולמקם. אוקיי?
מה שמאוד חשוב, שום דבר לא מתרחש ולא מתבצע בפועל באתר, אלא אם כן אתה לוחץ שמור. זאת אומרת, אתה יכול לגור דברים ולעשות כל מיני דברים, ובסוף אם לא תלחץ שמור אתה לא תראה את זה. זה מאוד חשוב. זהו, אם יש שאלות בקשר לזה, תעדכן אותי. יאללה ביי.